אמרי, יש לך סיפור נורא מרתק, אתה פעם ילדת מישהי ברחוב. נכון. לספר את זה בבקשה? אני יום אחד הלכתי ברחוב מטיילת, פתאום אני רואה אישה יושבת על הרצפה וצועקת, הצילו, אני יולדת, הצילו, אני יולדת, הצילו, אני יולדת. לא הבנתי מה היא רוצה. ניגשתי אליה מנימוס, היא אומרת לי, אדוני, יורדים לי מים, מה לעשות? אמרתי, הגברת, אני לא אינסטלנטור, לא יודע. שימי ג'ילדה משהו, אני לא מבין בזה. בקיצור, התחילה ללדת, והיא יולדת, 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 והיא יולדת. איזה 10-15 תינוקות ילדה שם. כנראה הייתה בהיריון כבר הרבה זמן ולא טיפלה בזה. זה מה שנראה לי. בסוף לקחתי אחד התינוקות למזכרת, היה מאוד יפה. עכשיו שורקת! עכשיו שורקת! עכשיו שורקת! עכשיו שורקת! ערב טוב, עכשיו שורקת? משהו מצחיק אותה? מה קורה? לא, את רוצה שורקת? לא, לא, לא. היא מגרגרת עלייך, אני לא באתי שיצחקו עליי. אני לא באתי שיתפסו, עזוב, שב, אמרי. אז למה היא גרגחה עליי? היא לא גרגחה עליך. אז אני יכול להשלים איתה? לא, לא. אמרי, באת לפה. ערב טוב עכשיו שורקת? באת לפה לעשות קסם מאוד גדול. אתה יודע שאתה נבלה ואימא שלך אוכלת טושים? כשאתה קורא לי, היברי, באתי לעשות קסם, כאילו אני איזה קוסמת, צ'יקו ודיקו, הגיעו להופעה. אוקיי, סליחה. היא מוקיון ואתה... אוקיי, בסדר. לא, בסדר. אני הילה מחובר. איך אומרים? קונץ. קונץ? קונץ או טריק. אתה מגרגר עליי? לא. אז תגיד בבקשה, אמרי, בוא תעשה את הטריק שלך. אמרי, בוא תעשה את הטריק שלך. או תודה רבה. אוקיי, לטריק הזה, שקט מוחלט, שקט. אתה רוצה שורקת? די, לא. שתי הבנות האלה עם החיכית שלהם. שקט מוחלט, שותקת. לטריק הזה אני מבקש 3 מתנדבות מהקהל, בהצבעה, לא צריך להיש. אמרי, בשביל זה, פה, בשעה מחכות לזה. עומדת בבקשה? עומדת? עומדת. עומדת, ברבים, עומדת, כולם. מצטופצפת בבקשה, לא להתבייש, ונותנת. נותנת. באיזה מובן נותנת? יד נותנת, מה לתת נותנת? ידיים, לתת ידיים. התכוונת נותנת? נו, באמת! לא! אני הילר, אני זורק. אל תזרוק. אני זורק. זה המקצוע שלי לזרוק. אל תזרוק. אני הוויקטורית. לא צודק. למה? קניתי מקושי בדיזנגו. אם יש מצב אני פה. אין מצב, אין מצב. שתדע, קח אותי בקומבינה. נותנת בבקשה, לא רופפת, נותנת. בצופצפת בבקשה, אנרגיות טובות, אווירה נחמדת. אנחנו נעשה עכשיו 2 טריקים של טלפתיות. טריק אחד קטן וטריק אחד קטנטוש. נתחיל בטריק הקטנטוש, לחמם את האנרגיות שלנו, שיהיה אווירה נחמדת. שם שלך? עדי. עוצמת עיניים בבקשה, אני מאפנת אותך. לא. מה היא אמרה? היא אמרה, כן, אני רוצה, לא. אני לא מבין את זה, כאילו אני לא ברור. עוצמת או שורקת? בסדר. את רוצה את זה אצלך? לא, רציתי להגיד לו ששורקת רק מאיגואנה. ונותנת גם רק לאיגואנה? בסדר, עוצמת עיניים, אני מאפנת אותך בבקשה. עדי, תקשיבי לקול שלי, תתפנתי מזה בבקשה. עדי, המוח שלך מנמנמת. את רוצה שורקת אולי? היא מגרגרת עליי, חלק מצחיק אותי. שתעצום את החיוך. היא מוצנת. עדי, המוח שלך מנמנמת, יושנת, מתה. עכשיו, רגע, תחשבי על חיה, אוקיי? יש חיה בראש? אל תגידי לי איזה חיה. עכשיו, תכפילי את זה ב9. מה יצא? 9 נמלים. תורידי 8. מה יצא? נמלחת. חזרנו לאותו מעגל. זה בעצם כל הסוד של האנרגיות. זה טריק קטנטוש, מה אתה רוצה? עכשיו הטריק שכולם חיכינו לו, הטריק הקטן. שקט מוחלט. חבר'ה, אם לא יהיה שקט, הטריק הזה לא יעבוד, ואז תגידו, היי, איזה טריק מאפן. בסדר?
שקט מוחלט, לכבות גנרטור. חי, יפגחו עליה. עליה? בסדר גמור. עליה אפשר, זה משחרר את האנרגיות. שקט מוחלט. כל אחד עכשיו מסתכל בתוך שעון של עצמו, שעון שעובדת, שעון שעושה טיק-טק, טיק-טק. עכשיו, כולם חושבים בראש, שעון מפסיק עובדת, שעון עוצרת. עכשיו, אני מצטרף בטלפתיות, נותנת. וחושבים באנרגיות טובות, שעון מפסיק עובדת. שעון מפסיק עובדת. שעון מפסיק עובדת. עכשיו, להוציא בטריה. ואמרי פלדמן, גבירותיי ורבותיי!